למי אתה מרביץ, נועם? נועם, למי אתה מרביץ? למי אתה מרביץ? מה? למי אתה מרביץ? נועם? נו, למי אתה מרביץ? אני מרביץ את הפרעה. את פרעה? למה? מי זה פרעה? מי זה פרעה? מי זה פרעה? מי זה פרעה? פרעה הרשע? פרעה רצה. הנה פרעה רצה. ומי אתה? אני מסעדנו. למה אתה מרביץ לפרעה? מה הוא עושה? אני לביץ. למה? מה הוא? אני לביץ את פרעה גדול. פרעה גדול. למה אתה מרביץ לפרעה? מה הוא עשה ליהודים? לביץ פרעה לביץ יהודי. כן? פרעה לביץ יהודי. לביץ מקל. יאללה, אתה יודע לשיר פרעה בפיג'מה? כן? יאללה, תשיר לנו. לא. אתה יודע לשיר מה נשתנה? לא. לא, אתה לא יודע? אתה יודע לשיר והיא שעמדה? לא. אתה יודע להגיד מעשה ברבי אליה? לא. לא? אתה לא יודע כלום? אבל איך הוא עשה משה כשהוא רצה לפתוח את הים? איך הוא עשה משה כשהוא רצה... המוצאת שלו נפל. איך הוא עשה משה כשהוא רצה לפתוח את הים? איך הוא עשה עם המקל? את זה. כן, איך הוא עשה עם המקל? גבוה גבוה? כן. ואז מה קרה? מה קרה? מה קרה? זה מה זה. ואז הים נפתח? מה? ואז הים נפתח? זה המקל. וואי. זה וידאו? אני עשיתי כבר. היי, נועם, מעשה ברבי אליה. ביי. זהו, סטופ. מעשה ברבי אליה ורבי יהושע. יהושע. מה אני? אתה? לא יודעת מה אתה אתה... עושה? אתה יהודי שעובד קשה? איך אתה עושה עובד קשה? איך אתה עושה שאתה עובד קשה? תעשה, עבדים היינו. לא, די, מה לעצור? לא, חבל. עכשיו תריח את הידיים שלך. תעשה ביד. תעשה באף, זה ריח טוב. זה ריח טוב, תראה. אני לא רואה לא, אסור. זה לא... זה פרעה? כן. אבל אסור, ממי, זה אסור לכתוב ככה את הדברים. אסור. יאללה, בואו הולכים לאכול פלאפל. תביא את המקל מעיין. תביא את העגלה. קח קלי. קח קלי. מי? מה? קלי. מה זה קלי? מה קלי? יאללה, נועם, מאוחר, אני רוצה ללכת לאכול. יאללה, נועם, בוא. חכה שלי. בסדר, אז בוא. נועם, מעשה ברבי אליה ורבי יהושע ורבי יקי ורבי אלה זר ורבי תר אני אוהבת שאתה אומר תר פון אני טרפוניה ורבי ורבי אלה זר אליו גמר
מי עוד, נועם? בוא נועם. ביי ביי. מה אתה עושה? אתה מוציא את הנמלים? אוי, הנה נמלים. הנה נמלה. רגע, נועם, תפסיק שנייה, נועם, תפסיק שנייה. זה מלכת הנמלים. רגע, נועם. הנה מלכת הנמלים. רואים את זה? עושה לי. הנה. מלכת הנמלים. זה מלכת הנמלים, נכון? מה זה? מה זה? מה? מה זה? מה? זה מקל. שנייה. יאללה נועם, איפה? אוי. הנה מקל. יאללה בוא נועם. יאללה זהו, יאללה הולכים. טוב ביי ביי. ביי ביי. בוא. נועם. טוב, נו, שנייה, אני באה. נועם. נועם. ביי ביי. שלום.